זה סיפור קטן על איש גדול. זכות גדולה הייתה לי להכיר אותו. לצערי הוא לא איתנו עוד. בחצי היום כשהשוק פתוח, הייתי ככה סתם הולך והחזה מתוח. כולם אומרים איזה קנון עובר בסמטאות, עושים שלום מכל חלון. כל הכבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי למי יש יותר כבוד. כולם... אני רוצה לספר לכם איך הכרתי את מנחם גולן. בשנת 2005 למדתי בתל אביב קורס לתסריטאות, וכתבתי כעבודת גמר תסריט בשם שכונת הכלבים. באותה שנה התקיים באשדוד פסטיבל הסרט הבינלאומי, ומנחם גולן היה אורח כבוד של הפסטיבל. באחד הימים של הפסטיבל ניגשתי אליו וביקשתי ממנו לקרוא את התסריט שלי. אחרי שבועיים צלצל הטלפון. עניתי לטלפון, זה היה מנחם גולן. והוא אמר לי, אני רוצה לדבר על התסריט שלך אצלי בבית. בהתרגשות רבה נסעתי לפגוש אותו. מוזר ולא ידוע, יש משהו נפלא בעיר הזאת. השכפים על המזח דברו, והיה משתתף בן אדם. זו יפו ידם להיה פה, שחודרת מויין על אדם. מנחם קיבל אותי בחמימות, הכיר לי את המשפחה שלו, וקיבלתי ביקורת טובה על התסריט שלי. בהמשך, מנחם סיפר לי על ימי הזוהר של חברת קנון. שם הוא הפיק וביים מעל 260 סרטים, עם רוב כוכבי הוליווד. אצל מנחם הכרתי במאית צעירה בשם הילה מדליה, שהפיקה סרט בשם The Go Go Boys על אולפני קנון של שנות ה-80. הסרט הוקרן בהצלחה גם בסינמטק בתל אביב וגם בפסטיבל קאן. About it is appealing, everything the traffic will allow. Canon Films, the company of the future. Canon Films, and it was very interesting, yes, to see also a new, I don't know, angle, a new viewpoint, and it was very... I'm coming to Hong Kong. I wanted to star in the film Super Ninja. למרות מצבו הבריאותי, למנחם היה חלום. הוא רצה להקים באשדוד אקדמיה לאומנות. בראשון ליולי 2014 נפגשנו עם ראש העיר דוקטור לסרי. הוא התלהב מאוד מהרעיון והיוזמה, אבל לצערנו החלום של מנחם לא התגשם. יש לי חלום והוא ממש יותר. לפני כמה חודשים התקיימה ברמת גן תערוכה לזכרו של מנחם גולן. אני הולך אלייך כל ימי, אני הולך אלייך מסונבר, האבנים פוצעות את כפותיי. פגשתי שם את משפחתו של מנחם גולן, את אריה מוסקונה ועדנה גורן, את דפנה ארמוני וגבי אמרני והרבה אחרים. ובפעם הראשונה בחיים שלי עליתי על השטיח האדום. כן, אבל יפה, טוב לראות את כולם פה. כל טוב.
בתערוכה הוצגו פריטים שונים ששימשו להפקת הסרטים של מנחם גולן. אנחנו חוזרים אל העבר רק כדי שלא יעכב את ההווה ויחסום את העתיד. זו מין קפיצה נחשונית כזו. הקפיצה הזו אפיינה את אבא שלי. לא פעם אחת ודי, אלא שוב ושוב, לקפוץ לים סוף מתוך אמונה תמימה שיבקע לשניים. יש מקום רחוק אחרי הים, שם החול לבן הבית חם, שם השמש מאירה מעל את השוק הרחוב והנמל, הבית שם אחרי הים. אני זוכר בליל שבת הנר דולק לאבי, מביט מביט.